למדנו בדף ב' עמוד א', שבקשר למחלוקת בין התנא קמא לרבי יהודה, האם סוכה למעלה מ-20 אמה פסולה או כשרה, תנא קמא אומר פסולה. אז השאלה של הגמרא הייתה, מנין לנו, מה המקור בתנ"ך שזה נכון. והיה לנו מחלוקת רבה ורבי זירא ורבה עם א'. רבה אמר על פי הפסוק, ולמען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, כשהיו במדבר, צריכים לדעת שאני בסוכה, כמו שכתוב, למען ידעו דורותיכם. זירא אמר בגלל הצל, כי כתוב בפסוק בישעיהו, וסוכה תהיה לצל יומם מחורב. הסוכה צריך לתת לנו צל, and the main part of the סוכה זה הסכך, ולכן צריך להיות צל מהסכך, ואם אין לי צל מהסכך זה פסול. ומעלה מ-20 אמה אין לי צל מהסכך, רק מהדפנות. רבה עם א' אמר no, מזה שכתוב בסוכות תשבות 7 ימים, לומדים שהסוכה צריכה להיות ארעי. ארעי, עין רש א' י' temporary, ואם זה לא ל7 ימים רק, זה פסול. כשאני בונה את זה למעלה מ-20 אמה, it must be so solid שזה קבוע, שזה קבע. אם זה קבע, זה פסול. עכשיו אנחנו חוזרים לגמרא בדף ב' עמוד ב'. This is around minute 7:30 in the previous video. Stop there and start here. כל שאר הרבנים, כולהו, כל שאר הרבנים, meaning גם רבה וגם רבי זירא, מסכימים כרבה לא אמרינן, שלא יכולים להגיד כמו רבה. למה לא יכולים להגיד כמו רבה? כי רבה אומר שמהפסוק למען ידעו דורותיכם, שלומדים את זה מזה שכל מי שנכנס לסוכה צריך לדעת שהוא בסוכה. והם אומרים, זה לא הולך על היושב בסוכה, the guy coming into or sitting בסוכה, הידיעה הולך על כל הדורות, למען ידעו דורותיכם. All the future generations צריכים לדעת שאני בסוכה. It's not about me individually. ולכן הם חולקים על רבה. מי שנמצא בסוכה לא צריך לדעת שהוא בסוכה. That's not the point. כרבי זירא נמי, כרבי זירא גם כן לא אמרי, הם לא אמרו, ההוא לימות המשיח הוא דכתיב. What are we saying? רבה ורבה לא מסכימים עם רב זירא, כי רב זירא לומד את זה מפסוק בישעיהו, והפסוק בישעיהו לא מדבר על סוכה, וסוכה תהיה לצל יומם מחורב is talking about the third בית המקדש. זה לא מדבר על סוכה, זה רק מדבר על בית המקדש השלישי. But here, הגמרא נותנת לנו תשובה של רב זירא. ורבי זירא, מה הוא יגיד להם? Why does he think he's right? אם כן, אם זה רק מדבר על ההוא לימות המשיח הוא דכתיב, אם זה רק מדבר על ימות המשיח, על בית המקדש השלישי, רב זירא אומר, אם כן, למה כרך וחופה תהיה לצל יומם? למה כתוב סוכה תהיה לצל יומם? Meaning, למה קוראים לבית המקדש סוכה? It's a strange word for בית המקדש. סוכה means סוכה. אפשר להגיד חופה, whatever covers you, meaning the בית המקדש, חופה is like a cover, וזו מילה יותר טובה מסוכה. למה כתוב וסוכה תהיה לצל יומם? שם את מינה תרתי. לומדים שני דברים מהפסוק הזה. אני לומד נכון שהבית המקדש will cover us, will protect us, אבל גם לומדים שסוכה צריך להיות לצל, הצל צריך לבוא מהסכך של הסוכה. I have a right to learn both things מהפסוק הזה. אבל עכשיו אנחנו חוזרים לדברי רבה, כרבה נמי לא אמרי, the other two, רב זירא and רבה, לא אומרים כמו רבה משום קושיה da Abaye. Because we had a problem with Rava me Abaye. מה הייתה הבעיה שלנו מאביי? So כתוב פה רבה אמר צריך להיות ארעי, ואם זה למעלה מ-20 אמה זה קבוע. קושיית אביי על רבה הייתה שאם הסוכה צריך להיות ארעי, has to be temporary, האם אתה תפסול גם כן
סוכה, אם יש פה מחיצות של ברזל. מחיצות של ברזל are permanent. There's no way to put iron walls up and not have them permanent. As what are you going to say about that, Rava? Rav Zera of Rabba thought that was a very good question. Although Rava had his answer. Rava Oneh, no, you know what? Lemata me'afsirim ama, efshar la'asot et ze kavua. Oh, Arayi, I could do either one. Aval lemala me'afsirim ama, the only way to make it is im ze kavua, v'lachein ze pasul lefi hatana kama. One more little thing in this video, and that's at the very end. I don't have this in my previous video. Rabba, I'm sorry, Keman Azlahad Rav Chanan bar Rabba Amar Rav. Who does this go like? Rav Chanan ben Rava Amar Rav says the following: Machloket b'she'ein machzeket elakadei rosho rubo v'shulchano. Hamachloket bein hatanakama le Rabbi Yehuda. המחלוקת בין התנא קמא שאומר סוכה למעלה מ-20 אמה פסולה ורב יהודה שאומר כשר, that's only אם הסוכה היא מאוד מאוד קטנה, רק אם זה רק מחזיק הראש, רוב הגוף, not the whole goof, even he has his legs out here, והשולחן שלו, this little table פה, זה אז רב יהודה אומר כשר והתנא קמא אומר שזה pasul. It's the smallest sukkah possible. Omer Rav Chanan b'shem Rav שהמחלוקת הוא רק במקרה הזה. סוכה מאוד קטנה, only 7 טפחים by 7 טפחים. It's a very small sukkah. אם זה 7 טפחים על 7 טפחים, אז אם זה למעלה מ-20 אמה, זה פסול. But if it's more than 7 טפחים ב-7 טפחים, כולם, גם התנא קמא יגיד שזה כשר. So who does that go like? Haim Zikmo Rabba, Rav Zera, or Rava? And the answer is Delo Kechad. Zelo Kemo Afechad Mehem. Going back to the Gemara. The Gemara Omeret, Ze Keman Kelo Kechad. It's not like one of them, not like any one of them. And therefore we kind of just reject this opinion of Rav Chanan b'shem Rabba, because no one would go like that. Not Rava, not Rabba, velo Rav Zera. So we're rejecting this opinion. And that's it.